גם אתם לרעיונות? לא, אנחנו מתמחים כאן. רגע, אז עשית איטיגציה? מה, כתב דברים? מה זה כתבתי? עשיתי תציר. למישהו חשוב אתה בטח מכיר, כתבתי תגובה לאיזו נגזרת, תובע הזוי, חי קצת בסרט, קראתי בקשה לאישור ייצוגית, 500 עמוד, משהו קליט, נסעתי אתמול לדיון בעליון, יש לי גישור ביום ראשון, בבוקר נפגשתי עם עד שותף, הכנו בקשה לסילוק על הסף, זה הכל ועוד לא מיציתי נשבעת את כל זה. עשיתי. רגע, אז אתה בעסקאות? מה, יצא לך לנסח חוזים? מה זה ניסחתי? עשיתי עסקה. ישבתי בחדר מסע ומתן, הם אכלו את הראש שחבל על הזמן. עשיתי דידי לאלפי מסמכים, הכל באנגלית, you know what I mean. הכנתי לנסטק עשרות הנפקות, תקרא עיתונים, יש מלא כתבות, אותו דירקטוריון אני כותב ברגיל, yes Mr. Trump, we did close the deal. הוצאתי שומה לעסקת קומבינציה, היית בטאבו, זו דווקא אטרקציה. חיכיתי שעות, לגמרי ניסיתי, נשבע לך את הכל. עשיתי. עשיתי. יש פה מישהו לרעיונות? את קורות החיים העברתי שיפוץ, עשיתי התנדבות אבל היה לי תירוץ. עשיתי סיורים מפירמה לפירמה, דחפו לי שם אוכל מעדיף את של אמא. אז איך מחליטים איכן להתמחות, שהתראיינת ב-20 משרדים לפחות? משרד עם עתיד שיש לו היסטוריה, עבודה מעשית ולא רק תיאוריה. וירה משפחתית, אנשים מדהימים. לעבוד ברוטשילד נשמע לי מתאים. אני את הבחירה שלי כבר עשיתי. בקיצור בחרתי... גוניסקי.